באירופה, באפריקה, בצפון אמריקה וגם בדרום אמריקה. בין המדינות שבהן פעלו איראן ובת חסיתה החיזבאללה היו הודו, תאילנד, קניה, אזרבייג'אן, טורקיה, גיאורגיה, יוון, דרום אפריקה, קפריסין וכן ארצות הברית. שם ניסתה איראן להתנקש בשגריר הסעודי לארצות הברית. הפיגוע אתמול בבולגריה בוצע על ידי ארגון חיזבאללה, הזרוע הארוכה של איראן. בחלק מהמדינות שהזכרתי נעצרו טרוריסטים. העצורים הללו היו אנשי החיזבאללה ואזרחי איראן. לפעמים שניהם באותה מדינה. חלקם נתפסו לאחר מעשה, חלקם נתפסו לפני מעשה כשברשותם אמצעי לחימה, אמצעי טרור וחומר נפץ, וחלקם נתפסו בהכנות להנחת תשתית טרור לפיגועים בעתיד. אני מאמין שהגיע הזמן שכל המדינות שיודעות את האמת, ולא רק ישראל, יאמרו את האמת בצורה ברורה. איראן היא זו שעומדת מאחורי גל פיגועי הטרור. איראן היא יצואנית הטרור מספר אחת בעולם. אסור שלמדינת טרור יהיה נשק גרעיני. אסור שלמדינה המסוכנת ביותר בעולם יהיה הנשק המסוכן ביותר עלי אדמות. ואני מבקש לומר משהו לאזרחי ישראל. אנחנו נמשיך לרדוף אחר המפגעים ולגבות מחיר כבד משולחיהם. מדינת ישראל היא מדינה חזקה, אזרחי ישראל הם אנשים חזקים. אנחנו נמשיך להיאבק בטרור האיראני, הוא לא יכניע אותנו. אנחנו נפעל נגדו בעוצמה רבה. Yesterday's attack in Bulgaria was perpetrated by Hezbollah, Iran's leading terrorist proxy. כן, אודי סגל, סיכום שלך, משמעויות מאחורי הדברים